מה נקרא הצלחה? התשובה היא, כשהצבתי לעצמי מטרה, והגעתי למטרה שהצבתי, ליעד, זה נקרא הצלחה. האם באמת זה נקרא הצלחה? כשהגעתי ליעד נקרא הצלחה? או יש עוד הצלחות? אז בואו נראה. להגיע למטרה זה דבר מאוד מאוד חשוב. להגיע, להיות מושלם, מאוד מאוד חשוב. זה פשוט כיף. אגב, כמה אנשים באמת מגיעים למושלמות, מגיעים להיות, בוא נגיד, אם אנחנו לוקחים את זה כמו מישהו שעולה על ההר, כמה אנשים באמת מגיעים לפסגה של ההר? אם זה תחרות למשל. אז יש לנו את האחד שהוא בסוף כן יגיע לסוף, הוא יגיע להצלחה, שהוא ניצח, הוא יגיע ראשון. אני היום רוצה גם לדבר לאו דווקא על אותו אחד שהגיע לפסגה של ההר, הוא צועק ניצחתי, הגעתי. אני רוצה לומר על כל מי שניסה להגיע להר ולא הגיע. אני רוצה לומר על אלה שהם הצליחו. הם ניצחו בגדול. על זה בעצם הנקודה. בטח שמי שבסוף כן מצליח את הניצחון הגדול, שהוא היה אחד והיחיד, כל הכבוד. אנחנו לא נגד הצלחות, הפוך, אנחנו מאוד מאוד שמחים. אבל אני חושב שהמסר הובן. אז בואו נמשיך לדבר על אותם אלה שניסו. אנחנו ניקח את התניא. מה האדמו"ר הזקן כותב בתניא? האדמו"ר הזקן כותב בתניא שיש כמה דרגות בבנות השם, אם אנחנו צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע ורע לו, רשע וטוב לו, בינוני. האדמו"ר הזקן הוא מדבר בעיקר לבינוני. הוא אומר, תדעו שכל אחד צריך להכיר את המקום שלו, להיות צדיק וטוב לו באיזשהו מקום, אפילו תשכח מזה. אם אני לוקח אתכם במילים שלנו מקודם, בהצלחה תזכה בלוטו. כאילו, בואו נהיה קצת יותר ריאליים, כמה אנשים זוכים בלוטו, אתה יכול לספור לי על ההצבעות? נכון שמי שלא שיחק, מי שלא מנסה, אז בטח שלא. אז כן תנסה, אבל לזכות זה עוד עניין. ברכת השם איתה שיר. רשע ורע לו, גם אפשר לספור על האצבעות, מישהו שאף פעם לא התחרט. אז האדמו"ר הזה כן בעצם מביא אותנו למקום שאתה לא הצדיק וטוב לו, אתה לא יכול להגיד שאינך יצר הרע, וגם אתה לא הרשע ורע לו, כי בטוח התחרטת פעם איכשהו בחיים על משהו. אז משהו משאיר לנו בעצם 3 מקומות בין רשע וטוב לו, לבין צדיק ורע לו, ובינוני. אז בעצם האדמו"ר הזה כן מביא את כל בני אדם, הוא אומר בוא ננסה להיות בינוני. בינוני זה אחד שהוא בעצם כמו צדיק. ההבדל בין צדיק לבינוני מאוד פשוט, שהצדיק אין לו יצר הרע. אז מה ההבדל בין צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, לפי הפירוש של האדמו"ר הזה כן? צדיק ורע לו, זאת אומרת שהוא לא כל כך שונא את הרע, כמו הצדיק וטוב לו, שהוא שונא לגמרי את הרע. שזה מה הכוונה לשונא לגמרי, שונא פחות? כשצדיק רואה איזה מישהו שעושה עבירה, אז יש שתי סוגי ראייה. יש בן אדם שממש יכול להתעלף כשהוא רואה יהודי שעושה עבירה. הוא לא יודע, הוא רואה מישהו שמחלל שבת, הוא יכול להיות משותק. או יכול פתאום להתעלף, או להקיא, או להיות חולי, למשל. ויש צדיק, כאילו, הוא ראה אותו חילל שבת, לא קרה כלום. בסדר, השם ירחם עליו, הוא יתפלל עליו. וכאילו לא, אבל אין לו יצר הרע. תגיד לו, הנה קח שבת חם מאוד מאוד, קדימה, תדליק את המזגן. הוא פשוט לא יעשה את זה, זה פשוט, אין לו יצר הרע בשביל להדליק מזגן בשבת. זה פשוט לא שייך. האוכל קר בשבת והוא רוצה אוכל חם. הוא לא ידליק אש בשבת. זה פשוט לא נכנס. אין יצר הרע בזה. אוקיי, אז נראה לי מובן העניין. אז מה נשאר בינוני? בינוני בעצם זה אדם כמו צדיק, אבל יש לו יצר הרע. וזה כאן הבדל.
כי זה הבדל שחיצוני לא רואים. חיצוני רואים בן אדם שמתפלל ומקיים מצוות, מתנהג טוב, והצדיק גם כן. מה ההבדל בין שניהם? שהבינוני בבוקר לא בטוח הוא רוצה ללכת לבית הכנסת. ויכול להיות שהוא הולך לבית הכנסת לאו דווקא בשמחה. אפילו הוא ילך כאילו קבלת עול כזאת גמורה אפילו. והוא יעשה איזה עוד מצוות בקושי. ופתאום יהיה לו איזה עוד ניסיון בדרך, ועוד ניסיון, ועוד ניסיון. והוא כל הזמן, הוא דוחה את הניסיונות האלה. הוא מנצח אותם כאילו הוא מנצח את השניות ואת הרגעים כל הזמן, כל הזמן. זה האבקות כאילו, האבקות כל הזמן. התפתחות אישית כל היום, כל הזמן. וזה הבינוני. אז אדמו"ר הזה כאילו אומר לו, הוא מנחם את הבינונים. הוא מגיע אליהם, הוא מבין אותנו. והוא אומר, תדע לך, יכול להיות שכל החיים שלך תצטרך להילחם עם המחשבות שלך, במיוחד שהמחשבות כל הזמן מגיעות לנו במוח. ואיך מחליפים מחשבה? עם מחשבה אחרת. לחשוב על משהו אחר. פשוט לחשוב, להסתכל על העץ, להסתכל על משהו. באותו רגע שפשוט המחשבה עברה, גמרנו, ממשיכים הלאה. וכן הדיבורים, וכן המעשים, כל היום, כל הזמן, כל החיים, נצטרך לעבוד על זה. הוא מנחם אותנו. אז בוא, אפשר גם כן לקשר את זה עם הפרק הקודם. אם מישהו התחיל לדבר דברים לא טובים, או התחיל לחשוב דברים רעים, אז אומרים לו, הלו, שים פה איזה סטופ, עצור שנייה אחת. גלשנו. אפשר לחזור וצריך לחזור מיד לדרך העולה בית כל. זה בעצם הנקודה, שאנחנו כן יכולים לשלוט על המחשבות שלנו, על הדיבורים שלנו, על המעשים שלנו. וזה דבר מאוד מאוד חשוב לזכור מה אנחנו כן יכולים לעשות ומה לא בשליטתנו. אנחנו יכולים לנסות לשכנע אחרים, לנסות את כל הכוחות, אבל באמת היחידים שאנחנו יכולים באמת להשפיע ובאמת לשנות, זה את עצמנו. כל אחד צריך להסתכל על עצמו ולחשוב איך אני מסתכל, איך אני פותר את הבעיה הזאת בצורה הנכונה. על כל פנים, כל אחד איך שהוא מסתכל צורת העולם, איך הוא רואה את העולם. וזהו, אז יש לנו, כאילו, זה הבשורה טובה שאנחנו כן יכולים לשלוט על המחשבות שלנו, הדיבורים ועל המעשים. מה שאין כן על המידות, שזה כבר משהו יותר קשה, צריך אולי מנטור או רב, או מישהו יותר חזק שיבוא לעזור לנו, משהו חיצוני שיעזור לנו, כמו בזמן המרגלים, משה רבנו, שבירך את יהושע בן נון, או כלב שהוא הלך לאבות, ואז הוא ניצל מעצת המרגלים. כי בעצם מדובר שם לטור את ארץ ישראל. מה זה לטור? לבדוק את ארץ ישראל, הכוונה היא לטור את המידות. צריך לראות האם המידות שלנו גם כן טובות. אבל לשנות את המידות זה מאוד קשה. לכן השם אומר לך, השם אמר למשה רבנו, שלח לך, אני מצווה לך. אם אתה רוצה לשלוח, אתה יכול לשלוח, אני כאילו לא מתערב לך, אני לא... אבל משה רבנו כן, לדעתך. זאת אומרת שאם מגיע מישהו חזק כמו משה רבנו, או רב, או מנטור, מי שיש לו מנטורים, אז הוא כן יכול, לאט לאט כמובן, לשנות את המידות שלו. זה לא עבודה שתיקח צ'יק צ'ק, זה עבודה. ואוקיי, אז מה בעצם כן צריך לזכור? שיש דבר שכן קשור אלינו ואנחנו כן יכולים לעשות. אז איפה בעצם נמצאת ההצלחה? ההצלחה היא שבכל רגע שבן אדם נזכר שהוא לא נמצא בדרך שהוא החליט שהוא רוצה ללכת, אז כל פעם שהוא חוזר למקום, אז זה בעצם ההצלחה שלו. אז אנחנו ממשיכים את ההקלטה. אז כשהולכים בדרך שבחרנו, אז התבלבלנו בדרך, אנחנו חוזרים לדרך שבחרנו ללכת. זה נקרא הצלחה. איזה אנרגיות טובות שמצליחים באמת לחזור לדרך הנכונה. דרך הנכונה, הכוונה דרך הנכונה,
לנו שבאמת אנחנו מצליחים לעשות מה שאנחנו צריכים לעשות. לא לשכוח שבכל רגע נתון יש לנו בחירה חופשית. יש לנו בחירה להחליט באיזה דרך אנחנו רוצים ללכת. וברגע שהחלטנו ללכת ולהיות עם השם, או כל אחד בדרך שלו, כמובן שאנחנו רוצים שכולם ילכו בדרך השם, אז השם עוזר ללכת בדרך שבחרנו. למה? למה השם עוזר? כי בחרנו ללכת בדרך הזאת. בדרך, וזה כל איך אמרנו? השער והשער. הכותרת זה הדרך. בדרך יש ערים, יש גבעות, יש תאומות, יש מישור. יש הרבה דברים בדרך. ככה זה החיים. החיים הם דינמיים. יש עליות, יש ירידות, ירידות חדות, עליות חדות. פעם הכל הולך ישר, זה דרך העולם. לא לשכוח שהעולם הוא גם עגול. אין פה כאילו מרובע. לפעמים באדם נמצא למטה, לפעמים הוא נמצא למעלה. צריך תמיד לזכור שהשם תמיד נמצא איתנו בכל מקום, בכל מצב. גם אם נמצאים למטה, לזמן מסוים. כתוב, גם באומנה הייתה איתו. זאת אומרת שגם בזמן לא טוב, גם אפילו בזמן עבירה, הקדוש ברוך הוא נמצא עם האדם. והראיה שכתוב, וביקשתם משם את השם אלוקיך ומצאת. מה זה ביקשתם משם? באדם שהוא נמצא לא בדרך הנכונה, הוא נמצא במקום הפוך, אבל הוא ביקש את הקדוש ברוך הוא נמצא במקום שהוא לא רואה בכלל שום תקווה ואחרית. הוא מבקש, השם, בבקשה ממך, אני רוצה להיות איתך. תדאג שאני אהיה איתך, אני רוצה להיות איתך. השם עוזר לו. לכן, תמיד להיות בענווה ולא להתגאות על אף אחד. אם נמצאים למעלה, זה בשביל לעזור לאלה שנמצאים למטה. ואלה שנמצאים למטה, אל תתייאש. הגלגל עוד יסתובב. צריך תמיד לזכור שהכל מת השם, וזה אשרי העם שככה לו. כמו שהבעל שם טוב אומר, אשרי העם שככה לו, איפה שהוא נמצא, למעלה או למטה, הוא תמיד נמצא איתו עם הקדוש ברוך הוא. והוא תמיד שמח איתו. וזה נראה לי הצלחה לבינתיים. אז אנחנו נדבר על עוד פרקים, עניין של הצלחה, אבל הצלחה של היום, זה בעצם לסיכום. החלטת לשנות כיוון, החלפת מחשבה, החלפת דיבור, התגברת על מעשה, דחית מעשה, וואו. תכף תראה מה יהיה ההמשך. דוגמה למשל קטנה, וזה נגמור עם יוסף הצדיק. יוסף הצדיק התגבר על מעשה. ומה קרה? מה היה ההמשך של יוסף? כתוב, וילקט יוסף את כל הכסף. הוא היה בן עשיר, מה זה? הוא היה עשיר העולם. איך הוא הגיע לעשיר העולם? בזכות שהוא הצליח להתגבר על מעשה. זה בעצם כל הנקודה. בן שמתגבר על מעשים, נכון, זה רע לו. הוא מתגבר. אז בסוף הוא מצליח להגיע לדברים טובים. הוא מייצר דברים טובים בעולם. למשל, דוגמה, בן אדם רוצה לכתוב ספר. זה היה המטרה שלו. הוא מתחיל לכתוב, פתאום יש לו כל מיני דברים שמבלבלים אותו לא לכתוב את הספר. אבל ברגע שהוא מחליט, רגע, אני חוזר לכתוב את הספר. אני עוד אתרכז. יש לו אולי בעיות של קשב וריכוז, אבל הוא ייקח עוד כמה דקות. והוא כן יגמור את הספר. בסוף הספר הזה יכול להביא ברכה לכל העולם, לכל הדורות. לא רק לדור שלו, לדורי דורות. זה עוד פעם, פה נקרא הצלחה. כאילו, נכון שההצלחה זה בסוף שהספר יצא לבחוץ, אבל ההחלטה שלו, שהוא החליט שהוא יושב בחזרה, והוא כותב את הספר, והוא גומר את הספר, והוא מוציא אותו. אז ההחלטה הזאת, הנקודת זמן הזאת, זה נקרא ההצלחה. והנקודות האלה יכולות להיות בכל היום, בכל רגע, בכל עניין יכול להיות. אני חושב שהצלחתי להעביר את המסר. תגידו לי אתם, מה אתם חושבים גם כן על זה?
ואנחנו כמובן נמשיך בפרקים הבאים עוד לדבר. אנחנו בפרקים הבאים, בפרק הבא, אנחנו נדבר על השיר. מה זה השיר? למה רבי היה מכבד השירים? רבי יהודה הנשיא. אז תישארו איתנו ואנחנו נמשיך מפרק לפרק. להתפתח, התפתחות אישית על פי תורת החסידות. בשורות טובות, ברכה והצלחה לכולם.